לכן בעצם יש לנו פה אומנות, להיות נאמן למקור. יאמנו דבריך. כשאני אומן, אני צריך לאמת את המקור האלוהי שיש בי ולהוציא את זה מן הפנים אל החוץ. בעצם כל כולי מכחול. זה לא רק שאני מחזיק במכחול. כל כולי מכחול, והמכחול הזה שאני מייצג אותו, הוא בעצם מעביר את הצבעים, כן? דרך הצבעים הוא מעביר את המקור. הרי צבע, צדיק וטט בעברית זה אותיות מתחלפות. אז צבע זה טבע. כלומר, דרך הטבע, דרך הצבע, אני מגלה את מה שלמעלה מן הצבע, למעלה מן הטבע. כן, במונחים קבליים, בשבע, זה אותו דבר, אני מגלה את השמונה. השמונה שהוא מעל הטבע, מתגלה דרך השבע שהוא בתוך הטבע. כן? הדברים עמוקים, צריך כמובן ללמוד אותם ולפתח אותם. לכן, אומן צריך להיות נאמן למקום. לחפש את הזהות האמיתית ולחיות לפי אותה זהות כאן בעולם הזה. כאן אני עובר למדרגה אחרת. מה זה להאמין? אדם מאמין זה לא אדם שמאמין במשהו שקיים או במישהו שקיים. האמונה היא דבר אחר. אמונה זאת ודאות. כי אני מאמן דבר, אני מאמת אותו. אז זה לא דבר שהוא אולי כן, אולי לא. זה לא הפירוש של המילה להאמין. אני מאמין באמונה שלמה, זאת אומרת שאני חי בוודאות. למשל, אני מאמין שאני חי. אם אתם צריכים להוכיח לי שאני חי, אני משוגע. עצם העובדה שאני זז זה את אמונה. חיה מאמינה. חתול מאמין, כי הוא חי. אבל אני צריך לדעת מה אני מעביר במקור הזה. כאן אני מקשר את העניינים לאומנות, כן? חלק מהציורים שלנו, שלי, של המוזיקה, של החיבור בין השמיני לבין הגשמי, בין ירושלים של מעלה לבין ירושלים של מטה, דרך התווים, המוזיקה, שבעת תווים, כנגד הטבע, שמגלה בעצם את מה שלמעלה מן הטבע, והכל עובר דרך הטבע. אז יש כאן אדם, דמות, שהוא בעצמו, שהדמות בעצמה היא כלי הנגינה. זאת אומרת, האדם לא מנגן על כלי, אלא מנגן על חייו. הידיים עולם העשייה. בעשייה שלי, אני בעצם מעביר את הפן האלוהי דרך החושים, דרך האלמנטים שיש לי כאן בעולם הזה. והצלילים שיוצאים מכלי הנגינה שהוא בעצם עצמי, זה מה שמבטא את האומנות באופן של משחק, כן, בין הירושלים שנמצאת כביכול בשמי מיות, כאן בעניין של מוזיקה, בכל מיני עניינים שכאן השמונה מופיע, בכל מיני וריאציות, כן, של הפיתולים שגם ראינו באיורים, שבעצם הכל בעניינים של שמיניות, לומר שבעצם אנחנו הולכים רק לכיוון אחד, זאת הגאולה. הגאולה זה גילוי השמונה. שמונה אותיות נשמה, כן? או שמן. זאת אומרת שיש כאן בניין בין אורות לכלים. בין אור וצל. כאן האגרטל זה הכלי. הפרחים, רמז לכל מיני מונחים בקבלה של רפח, פרח, ניצוצות, שזה כל הניצוצות שירדו והלכו לאיבוד בעולם הזה, ואנחנו גוררים על ידי עבודה של 6,000 שנה כדי להעלות את הכל, ואז יצא לנו בעצם שילוב בין האורות שיצאו לבין הכלים שמחזיקים את הכל. והכלי זה כמובן עם ישראל, כהן, לוי, ישראל, ראשי תיבות כלים. זאת אומרת שאנחנו הכלי של כל הניצוצות האלוקיות שירדו לעולם הזה. אני תכף מסיים, יש עוד כמה ציורים, כן? נעביר אותם ככה במהירות, כמובן שזה ממש על רגל אחת, כדי לא להכביד על הזמן. הזכר והנקבה, גם כן, הרבה עניינים באומנות שאני מנסה להעביר של מצבים של עמידה, אחור באחור, פנים בפנים, אחור בפנים, יש כל מיני וריאציות לעמידה, במרכאות של כנסת ישראל ביחס לקדוש ברוך הוא. איך אנחנו עומדים?
לפעמים אנחנו ברוגז, אז אנחנו אחור באחור. לפעמים אנחנו באהבה, אז אנחנו פנים בפנים. לפעמים הוא הולך ואנחנו אחריו, לכתך אחריי במדבר, אז אנחנו פנים באחור. וכו' וכו', מלא וריאציות שכל אחת מהן מגלה לנו את היחס העכשווי למצב בינינו לבין הבורא. כמובן שהיחס פנים בפנים הוא היחס הכי טוב בסופו של דבר, שהוא מגלה את הבחירה החופשית של האדם ולא רק את ההר כגיגית, שאנחנו עושים את מה שאנחנו עושים כי אנחנו חייבים לעשות, אלא בבחירה חופשית, באמונה פשוטה, להיות כמה שיותר חופשי להגשמה של הדבר הזה. כן? אז זה גם חוזר בירושלים, כי ירושלים ברבים, ירושלים של מעלה, ירושלים שמטה, כמו מספר, מספריים, ירושלים. כן? שתי מדרגות, מדרגה עליונה, מדרגה תחתונה, מדרגה אלוקית שמתגלה במדרגה החומרית, הגשמית בעולם הזה. ואז כל חלון הופך להיות בעצם פתח למעבר הזה. כאן אותו דבר אורות וכלים, כן, של הניצוצות. יש הרבה עניינים שלא רואים כאן כי הדברים קצת מטושטשים, אבל הרבה קודים גם כן תמונים בתוך כל ציור, אם זה נקודות, כן, מספר של נקודות, חיבורים בין מדרגות וכן הלאה. כן, כאן אותו דבר העניין של השילוב, כן, של הניגון, כן, האחד נותן, השני מקבל, כן, אורות וכלים, צל ואל, אור וכלי, שמיים וארץ, זכר ונקבה, כל הדואליות, כל הבית של העולם שלנו. הרי העולם שלנו זה בית, בית זה אומר כל מה שכפול, כל מה ששנה. זכר ונקבה בערה אותם זה לא רק איש ואישה, הכל זכר ונקבה בעולם הזה. זכר ונקבה זאת אומרת נותן ומקבל, אור וכלי, שמיים וארץ. כשמטפחים את העולם הזה של האומנות והאמונה, אז הדברים מרחיבים, כן, מתרחבים, וגם כן דמות של כנסת ישראל שהופכת להיות בעצם מסך של הגילוי האלוקי דרכה. אז יש דמות של קונטור, כן, של אישה שהיא כנסת ישראל שמגלה את כל המדרגות, ותן לכם לראות ככה לסיום את העניינים. רק לסיכום קטן, למרות שאנחנו בעולם של בית, כל הכוח של העולם, של האומן, זה לא ללכת לאיבוד בפרטים. ותמיד לראות את התמונה הכוללת. לכן אתם רואים ציירים, אומנים שמתרחקים מהציור. כשאתה קרוב לציור, אתה רואה את הפרט שאתה מתעסק בו עכשיו. ככה זה בחיים. כשאנחנו יותר מדי בפרטים הקטנים, ואין לנו את הראייה הכוללת, אנחנו הולכים לאיבוד בפרטים. אז מדי פעם צריך לתפוס קצת מרחק, כמו שהאלוה מסתכל על העולם שלנו, לראות את העולם שלנו בעיניים אלוהיות. זה הסוד, כי עין בעין, כן? יראו בשוב השם ציון. זאת אומרת, כשהעין האנושית שלנו תהיה כמו העין האלוהית, אז נראה בעצם את העניין הזה של הדיבור. תודה רבה.